זה סבל. זה סבל? את לא ממליצה לנסות. לא ממליצה לנסות. אוקיי, שמי סובה, מה שמכן? מעיין. מאיה. אוקיי, מעיין. מעיין ומעיה. אוקיי, בסדר גמור. אז אני הולך לשאול אתכן שאלות לגבי גברים, נשים ומה שביניהם, תהיו כנות איתי? כן, סבבה. יפה מאוד, בנות כמה אתן? 19. יפה מאוד, אז שאלה ראשונה. במה נשים יותר טובות מגברים? בהכל. כל דבר. או, כן, במה זה הכל? אוקיי, מטבח. במטבח. לנהוג. נשים במטבח. לנהוג. לנהוג. חד משמעית. נשים יותר טובות זה לנהוג. חד משמעית. במיטה. חד משמעית. את מה עדיפה בנות? לא, אבל חד משמעית טוב יותר. אבל אין נטיות לשם. הן מבינות יותר, לא אין נטיות. הן מבינות עניין. אבל הן מבינות עניין. יפה, מעניין מאוד, מעניין מאוד. בסדר גמור, לשאלה הבאה. האם הגודל קובע? שיט. כן. לא. לא? לא. למה דווקא לא? לא, כי זה לא משנה. אם הבן אדם יודע מה הוא עושה, זה לא משנה הגודל. לא משנה. לא משנה. אוקיי, בסדר גמור, בסדר, בסדר גמור. אוקיי, שאלה הבאה. בעממי יש דבר כזה המכונה החור הלא נכון. האם זה קיים? כן. כן? למה דווקא קוראים לו החור הלא נכון אם הוא כל כך קרוב לחור הנכון? מסבכים אתכם סתם. זה סבל. זה סבל? סבל. את לא ממליצה לנסות. לא ממליצה לנסות. אוקיי, בסדר גמור. שאלה הבאה. על מה נשים חושבות אחרי שסיימו את זה? זו שאלה אליה. מה זאת שאלה אליה? למה? אני... לא, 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 ילד, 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 ילד. אני מכינה עליה. א', על איך זה היה. על איך זה היה. על איך זה היה. המחשבות על איך זה היה. בן אדם עצמו, כאילו, אתה רוצה את היחס, אתה רוצה את ה... אוקיי, ו? מה מפה פשוט. מה? מה הלאה? כן. מה מפה? אוקיי, עכשיו סיימנו, אוקיי, מה עכשיו? מה עכשיו? ומה בדרך כלל קורה? מה עושה? אני מפלה עליה. יש ויש, תלוי בסיטואציה. תלוי בסיטואציה. אוקיי, אוקיי, מעניין. אוקיי, לשאלה הבאה. יש? יש. זה שייך לכן, אבל לרוב אנשים אחרים משתמשים בזה. מה זה? השם שלי. אוקיי, אוקיי, אין בעיה, את רוצה? אז בואי, אני אשבור אותך אחרת. בואי, בואי, בואי. מה תעדיפו? כל החיים לראות איך ההורים שלכם עושים את זה, או פעם אחת להשתתף? להשתתף עם מי? עם ההורים שלך? ההורים. וואי, לא, לראות. לראות כל החיים. אין שאלה. את הולכת לישון? גבר, לא להפריע, נשמה. כן. אז אתן מעדיפות לראות? כן. אבל כל יום לפני השינה אתן הולכות. כן, כן, כן. לא להיכנס בזה. אין בעיה, בסדר גמור. תודה רבה לכן, בנות. מה מצב אנשים? ברוכים הבאים לסרטון חדש ומטורף, כמו שאתם רגילים לתוכן שלי. היום אנחנו הולכים לברר האם קיים כזה דבר החור הלא נכון. וכמובן, אתם הולכים ליהנות מאוד מהתוכן הזה, אז בבקשה, שימו את הלייק המלכותי שלכם, תירשמו לערוץ, תדליקו את הפעמון, וכמובן, תפרגנו, תשלחו את זה לאיזה חבר. תהיו נחמדים. אוהב אתכם, חבר'ה. בואו נתחיל בסרטון המטורף הזה. ביי.